דוקטור מאור פריד, שלום וברכה, מה העניינים? שלום, מה העניינים אברי? בימים האחרונים כולם מדברים, כולם. יש אנשים שמדברים על, על הבינה המלאכותית, על זה שהיא בעצם, על זה נדבר בשבוע הבא, תייתר הרבה מהמקצוע שאנחנו מכירים עכשיו, שהיא יכולה לכתוב עבודות, שהיא עונה על כל, על כל שאלה, שהיא יוצרת כל תמונה על פי בקשה, עידן חדש בעולם. לגמרי. אני במקומך הייתי ממש מפחד, אברי, אתה נראה לי לא מפחד מספיק. יש תחושה בזמן האחרון, כאילו כל הפחדים שלנו בבינה מלאכותית שהולכת להחליף אותנו, ממש מתממשת. אתם בטח רואים ברשתות החברתיות תמונות של אנשים עם שריון אבירים, או בסגנון של פיקאסו, יד אדם מעולם לא ציירה את התמונות האלה. ברור. נכנסים לאפליקציות כמו לנזה לדוגמה, מבקשים תצייר את עצמי, אותי, בסגנון של פיקאסו, של ון גוך. ואז אני מעלה לו את התמונה שלי, ואז הוא עושה את זה? לגמרי. באפליקציות תכתוב ממש בגוגל, לנזה, וזה פשוט מטורף. עכשיו, מה הבעיה? כשהאומנים האלה הם חיים, אוקיי, שזה פיקאסו לא יתבע אותך, אבל מה קורה כשהחבר'ה האלה הם חיים? נכנסים, מבקשים את התמונה בסגנון שלהם, ושזה אומן, לדוגמה, גרג רוטובסקי, אומר, חביבי, אני כבר לא עובד תקופה. כי אנשים מבקשים את התמונה שלהם, 100,000 אנשים ביקשו את התמונה שלהם בסגנון שגרג רוטובסקי המצייר, חבר'ה שמכירים אותו, והחבר'ה כבר פחות פונים אליו. אז באמת מטורף, הוא מאבד כביכול את העבודה שלו עכשיו. מראיינים אומנים מכל רחבי העולם, וכמו שאתם יכולים לראות כאן בתמונה, אומרים, הקריירה שלי נגמרה, זה שוד, זו גניבה, אני חייב את הפרנסה שלי בחזרה. כי זו שאלה מאוד מעניינת, האם סגנונו של אדם יכול להיות מוגן על ידי זכויות יוצרים? אז כרגע העולם המשפטי הוא חלוק בזה, כי תכלס לא אתה ציירת את הדבר הזה, זה לא הסגנון שלך. 100 אנשים יכולים לצייר בסגנון שלך, זאת אומרת, אתה לא יכול לתפוס סגנון שהוא רק שלך. אתה מבין, אז כרגע הדבר הזה פרוץ, והאנשים האלה הם באמת בעיה של, של פרנסה. אבל חבר'ה, זה לא רק בציורים. זה קורה גם ממש בטקסט. ואני רוצה באמת להפחיד אותך באופן אישי, אברי. אמרתי לך, זו המטרה שלי להיום. אז נכנסתי לתוכנת הבינה המלאכותית שנקראת ChatGPT, זו התוכנה הזאת שפיתחה חברה שנקראת OpenAI, זו חברה שמהמייסדים שלה זה אילון מאסק, לא פחות, האיש העשיר בתבל. והכנסתי לשם בקשה. אמרתי לה, תכתבי לי פוסט כמו שאברי גלעד, שזה איש מגניב בן 50, פרגנתי, ונאה מישראל, אוקיי, מוביל דעת קהל, כמו שהוא היה כותב נגד עישון. ואתם יכולים לראות כאן בלייב, לידי, ממש כותבת בלייב את התשובה לשאלה, אני אקריא לכם בעברית. כן. היא אומרת, היי חברים, כאן אברי גלעד, ביקשתי שזה יהיה גם מגניב. רק רציתי לקחת רגע ולספר לכם על ההשפעה הרעה של עישון. בלה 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 בלה, אז בואו נדאג לעצמנו ולא שסביבנו ונפסיק להשפעה. טוב, זה לא בסגנון שלי, בואו, זה לא בשום סגנון, וגם אין בזה, אחד הדברים הנחמדים שאין בכל הדברים האלה, אין חוש הומור, אין קסם, זה יבש. נכון? זה יבש, זה... בסוף בסוף אתה רואה שזה אינטליגנציה מלאכותית ולא אדם, אין שם נשמה. ועד שתהיה נשמה מלאכותית, אני חושב שאנחנו מוגנים. אני מבין מה אתה אומר, יחד עם זאת, בוא, מה זה נשמה? בסוף נגיד, יצירה קלאסית, זאת נשמה, נכון? בינה מלאכותית עושה יצירות קלאסיות שאי אפשר להבדיל בינם לבין יצירת יד אדם. ציור זה גם נשמה, וגם את זה הם עושים, אבל תכלס חוש הומור... אנחנו כבני אדם ממש אוהבים את עצמנו, אומרים איזה מיוחדים אנחנו, אבל חוש הומור זה משהו שניתן לחכות, זה משהו שניתן ללמוד. פה היא לא מכירה אותך לעומק, אבל אם היא הייתה מכירה אותך, לומדת את הטקסטים, את הפוסטים שלך, היא הייתה עושה את זה גם מצחיק, אני לא יודע אם יותר, אבל לפחות כמוך. אוקיי. אתה מבין? זאת אומרת, יש ממה לפחד. חוץ מזה, אין לי את הדבר מצחיק כמו לשמוע את סירי אומרת, אחת, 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 אני, אחי, אחת, אחת. נכון, או גג כזה של אברי, עם סיר. אבל בסדר, אז בשבוע הבא נדבר על רשימת המקצועות החשודים המיידיים להיעלמות בזמן הקרוב. נכון. ממש ממש עכשיו. נכון, נכון. אבל רציתי גם, אתה יודע, לקחת את הפחד שלך צעד אחד קדימה. אין לי שום פחד. ואני רואה את הפחד בעיניים שלך. ואתה יודע, נגיד, את הרוטינה, זה משהו שאתה עשית, משהו מאוד מזוהה איתך. אז ביקשתי ממנה גם שתעשה לנו רוטינה. ביקשתי מהבינה המלאכותית, תני לי 10 תרגילים לרוטינת הבוקר שלי, כולל סרטון יוטיוב, כי אני לא יודע, אני מהנדס, אני עגלה. תגידי לי איך עושים, לא יודע. והיא נתן לי ממש רשימה בלייב, אתם יכולים לראות איך היא נותנת לי את הרשימה הזאת של הרוטינה, והיא מזכירה לי בסוף, תמיד תזכור להתחמם לפני שאתה מתחיל, ותקשיב לגוף שלך, ותנשום. גם את זה... הכי לא אהבה בה. אז פה היא כותבת, ואנחנו רואים את האותיות הטיפה יותר לבנות, אלה לינקים לסרטונים ביוטיוב עם הדגמות. בדיוק. אז חבר'ה, אם אתם רוצים להתאמן יותר, קודם כל תראו את הרוטינה של אברי, אבל אם אתם רוצים לחזק, יש לכם עוד דרך לעשות את זה. אבל אני באמת, אני רוצה שנייה, אני אומר... אבל בוא נגיד, הבינה המלאכותית עובדת באנגלית מצוין, בעברית חלש מאוד, חלש מאוד, ועוד ייקח הרבה זמן עד שהיא תעבוד בעברית. הסיבה שזה ייקח זמן שזה יעבוד בעברית, לא מכיוון שהטכנולוגיה עדיין לא שם. אתה יודע למה? כי אנחנו ברשימת 100 השפות הכי מדוברות בעולם, עברית לא נכנסה בכלל. אנחנו שפה של 6 מיליון אנשים בכל העולם. שפה קשה. זה גם שפה קשה, גם, אבל יותר מזה, אין מספיק משאבים ל-OpenAI, החברה שמייצרת את זה, או יש לה מספיק, אבל אין לה רצון להתאים את התוכנה שלה לרק 6 מיליון משתמשים.
אוקיי? זה אפילו לא עיר בארצות הברית. אבל לגוגל, כן. לגוגל, כן. זאת אומרת, ייקח עוד זמן לזה. אבל רגע, אני רוצה באמת להרגיע. הפחד זה לא רק מזה שזה עדיין לא חדר לעברית. תראו, גם כשהגיע הטרקטור, נכון? שהמציאו את הטרקטור, גם אמרו, וואה, זה הלך לקחת לנו מקומות עבודה. היום אנחנו יודעים שמי שהתעקש להמשיך לקטוף בידיים כי זה היה 20 שנה ככה, הוא נשאר מאחור. אבל מי שלמד לעבוד עם טרקטור, ווואלה, זה לא רוקט סיינס, זה לא מדע טילים, הוא נשאר עם המון עבודה. אז לכן גם בעולם שלנו, של אומנים או של פובליציסטים, מי שידע להשתמש בבינה מלאכותית, מי שיקפוץ על הרכבת ויאמץ את החדשנות הזאת, ישרוד ויפרח. מי שלא, מי שישאר מאחורה, הוא כנראה יקמול. יאללה, הגיע הזמן לקמול, אני אומר. נראה לי, זה לא, לא. וושינגטון פוסט כבר מודה שהוא משתמש בתוכנה לכתיבת מאמרים. באמת? כן. לכתיבת מאמרים? מאמרים. אפילו מתכנתים משתמשים בזה כדי לכתוב תוכנות בינה מלאכותית. ורופאים משתמשים בזה כדי לקבל דיאגנוזות. אני לא אגיד את זה בשם אף רופא, אבל איזה ציפור קטנה עם סטטוסקופ לחשה באוזני. אבל ממש זה משהו שחודר לכל המקומות. ואתה כותב עם זה קודים, נכון? אני באופן, המהנדסים שלי כותבים עם זה קוד, אני מתגעגע להם שאני כתבתי קוד, אבל כן, אפשר לכתוב עם זה קוד. יש בינה מלאכותית שמשלימה לך גם את הקוד. כן. כן? אילון מאסק אמר לי על זה לפני זמן... אמר לך? אילון מאסק אמר לך על זה? לא, הוא אמר שזה עניין של זמן קצר עד שנוכל להבחין אם אנחנו בעולם הריאלי או הווירטואלי. כן. יש איזה מבחן, אגב, יש איזה מבחן שנקרא מבחן הקפה, שמבחין בין בינה מלאכותית לבינה אנושית, אבל נדבר על זה באמת שבוע. אוקיי, אני חושב שרק בינה אנושית רגילה יכולה לעשות את הפעולה המורכבת הזאת.